שלום חברים, אני קצת צרוד, אבל זה לא ימנע ממני לעשות עוד פודקאסט. היום אנו נדון במילה הרב אייל. במילה בכדי. בוא, פצ'י, תסביר לנו מה זה. אתה יודע, הדברים היסודיים. מה, מו, מי, מה, היסודיים. תסביר לנו, בבקשה. ובכן, בכדי זה משורש חדי, ופירושו בשביל, בגלל, לא בגלל. ובאנגלית, נגיע לזה עוד מעט, אז בכדי. בכדי. זאת אומרת כאילו, כדי, בשביל. אבל אומרים חדי, כי בגד כפת בראש מילה, ואותיות בחלם אחרי סוף מילה. בדיוק, אותיות בחלם, כמו בכלל, והרב אייל, מה יש לך להוסיף? טוב, אז נגיד, אני אתן לכם דוגמה, איך אפשר להשתמש במילה בכדי, איך? נניח, חפצ'י, תן סיטואציה שתלמיד. אני יודע, נניח שאני תופס תלמיד, אחרי שאני ירדתי לפנימיות, אז אני תופס תלמיד כשהוא רואה סרטים אסורים. אז מה אתה עושה? מצטרף אליי! לא, הרב פצ'י, מה אתה עושה כלפי המצלמה? אני אומר לא, אל תצלמו. הרב פצ'י, אין לנו זמן, הרב פצ'י, אין לנו זמן. נו, מה אתה עושה בשביל המצלמה? כשרואים, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני מחרים את הטלפון. ולמה אתה מחרים את הטלפון? למה? בכדי שהם לא יעשו את זה יותר. הרב אייל אתה גאון. אפילו יותר ממני למרות שאני בפיזיקה. הבנתי. בכדי, הבנתם תלמידים. לא תלמידים, אל תפגע. מאזינים. תלמידים, מאזינים. כן, אבל מאזינים, הבנתם? הוא יחרים את הטלפון בכדי שהם לא יראו מראים אסורים. ולפני זה אני אבקש סיסמה, כדי שאני גם יוכל לראות את זה במשרד שלי. לא, הרב בנג'י, אתה תשים לי אצלי במשרד, ואתה לא תיקע בזה. רק לי. והרב אייל, אני יכול עכשיו להוסיף מה שרציתי להגיד מקודם? לא יודע. טוב, תוסיף. אז באנגלית אומרים for, F-O-R, for, כמו 4. הרב בנג'י, נראה לי הבנו, בסדר, F-O-R, כמו 4, בסדר, תודה. זהו, יאללה, ביי חברים, ביי, נתראה מחר, ביי חברים, ביי. רגע, אז הרב בנג'י, קודם כל לבדוק שהטלפון כבוי. רגע, איך מכבים?